עם כל העשן הזה. זה קשור אליך העשן הזה? כן, ברור. אני בתפקיד. העשן זה חלק מהתפקיד. איזה תפקיד? איזה תפקיד? מאיפה מתחילים? יש לי שליחות, יש לי ערכים, יש לי אג'נדה, יש לי... יש לך הרבה דיבורים גם. הרבה דיבורים? אז חבל על הזמן וחבל על הדיבורים. יש לי לחלק צ'ופרים למלא חיילים. אני אהבתי. ביי. איפה הוא נעלם? הוא הלך הקדימו אותי. משהו, עקיבא, בני עקיבא נחשונים, משהו. צוות נחשון? כן, כן, אלה. וזה לא פעם ראשונה שהם מוצאים את זה, כל פעם. שמע, אדון סופרמן, צא מהקטע שלך, יש פה אנשים שעושים דברים סופר חשובים, סופר ערכיים. בלי כל העשן, הטררם הזה. צוות נחשון עושים את זה בגדול. בוא אני אלמד אותך מילה. תשמע טוב. הנני. זה לא איזה ספר על הרב דרוקמן או משהו? הנני לכל מה שאתה מצווה אותי! הנני! גם, בקיצור של המילים, הנני שלחני. להאזין למצוקה, לקריאה, לראות צריך אותך וללכת לעשות. לקום מהכיסא ולומר, הנני, מוכנים לשליחות. סופרמרקט, פתח סטופר, 60 שניות, נסביר לך מה זה נחשון. צוותי נחשון מגשימים בשטח את הערכים שהתנועה מאמינה בהם. איך זה בא לידי ביטוי? אנחנו מפעילים עשרות גמחים, מאות קשישים, והתנדבות מדי שבוע במועדוניות לילדים. צוות הבונים מרכיבים 1,000 סוכות בכל הארץ לאנשים שזקוקים לכך. אנחנו מחלקים משלוחי מנות בפורים למשפחות שכולות, וגם מניחים נר ודגל על קברי חללי פעולות האיבה. ויש גם אירועי דגל, סמינריונים, אירועים ופעילויות. כל פעם סביב משימת איכות ערכית. פורצים שבילים, מקימים חוות ועוזרים לחקלאים. צוותי נחשון מגשימים בשטח את הערכים שהתנועה מאמינה בהם. הנני שלחני, זוכרים? שרי החוץ של התנועה, מימוש הערכים של התנועה כלפי חוץ. אתם יותר סופרמן מסופרמן, וואו. אז מה כבר נשאר לי לעשות? אז אפשר לפחות איזה סלפי איתכם? בטח. מה זה, לאיפה הוא הלך? לחץ על הכפתור הלא נכון. חברים, מה הדבר הבא? לאן אפשר לעוף מכאן? צוותי נחשון, אנחנו ואתם, חוד החנית של התנועה. אז ותרו על הרעש ועל העשן. תדליקו את האש, ועופו על זה ביחד.